אתמול בלילה הבן הקטן שלי העלה חום, והפעם לשם שינוי לא הייתי בלחץ מי יישאר איתו. אני זוכרת שלפני 5 שנים כשהייתי שכירה עם 3 ילדים קטנים בבית מתחת לגיל 4, כל שני וחמישי מישהו אחר היה חולה ונשאר בבית. ואני זוכרת שכל פעם כשמישהו מהם היה מעלה חום, הבטן שלי הייתה מתהפכת, ולא מהמחשבה של זה שהם חולים, אלא מהמחשבה של מי יישאר איתם בבית. לא תמיד הסבתא יכולה, הבן זוג בכלל לא היה בלול, הוא לא יכל להיעדר מהעבודה באותה תקופה. אני ממש זוכרת מקרה אחד ספציפי, בת שלי הייתה חולה, 40 מעלות חום, 3 ימים הייתי איתה בבית, מנהלת שלי שלחה לי הודעה, מחר את חייבת להגיע לעבודה, תמצאי לזה סידור. מה אני אמורה לעשות? לתת לה פשוט אקמול ולדחוף אותה לגן, שזה בייביסיטר שאני לא מכירה ולזרוק אליה את הילדה. אמרתי לעצמי, אני חייבת למצוא עוד דרך, גם להכניס כסף, וגם להיות מסוגלת להיות עם הילד שלי בבית כשהוא צריך אותי. לעשות לו מקלחת, להכין לו תה, או סתם לתת לו חיבוק של אמא כשהוא פשוט צריך אותי כרגע. ואז הגעתי למסקנה שאני חייבת לקחת אחריות על הכסף שלי. אני חייבת להפסיק להסתמך על מקור הכנסה אחד בלבד. ברור, מתוק שלי. אז היום 5 שנים אחרי, השגתי בדיוק את מה שרציתי. אני עצמאית, אני הבוס של עצמי, וגם אם קרה שיום אחד לא עבדתי, לא קרה כלום, כי גם יש מספיק הכנסות פסיביות שנכנסות, ככה שאני לא חייבת ללכת לעבודה בשביל שיכנס לי כסף. וככה אני לא צריכה לתת דין וחשבון לאף אחד אם אני רוצה להישאר עם הילד שלי בבית, כי הוא לא מרגיש טוב. אני באה, ממי, אני מביאה לך את התה.